לקראת שבת, פרשת כי תישא. שבת הזאת היא מתארת את עגל הזהב, את הארון, את החטא, את הנפילה של עם ישראל. ואין מה לדבר. מה יש לומר אחרי מתן תורה, אחרי שהקדוש ברוך הוא נגלה בכבודו לכל עם ישראל, ללכת לעבוד עבודה זרה? האם אפשר ללמד זכות על עם ישראל? באו חז"ל, בא רבי שמעון בן יוחאי ולימד זכות על עם ישראל. אבל אנחנו צריכים ללמוד להבין את הזכות הזאת. מה אמר רבי שמעון בן יוחאי? במסכת עבודה זרה, דף ד' עמוד ב', אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה, חטא בת שבע, ולא ישראל ראויים לאותו מעשה, עגל הזהב. מדוע אתה אומר, לא היו ראויים ישראל אותו מעשה? מפני שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו אומר למשה רבנו, זה מופיע בספר דברים, אחרי מתן תורה, מי ייתן והיה לבבם זה להם ליראותי כל הימים. הקדוש ברוך הוא מתפלל, הלוואי שכמו שעכשיו הם מתנהגים, שיתנהגו כך כל הימים. זה היה סמוך לחטא עגל הזהב, זה היה מיד אחרי קבלת התורה. אז איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא, שמכיר ובוחן ליבות וכליות, אומר מי ייתן והיה לבבם זה להם ליראותי כל הימים. הלוואי שיהיה כך כל הזמן. והנה כעבור כמה ימים נופלים לעבודה זרה, לחטא חמור כל כך. ומניין שדוד לא היה ראוי לאותו מעשה דוד המלך? הוא אומר בליבי חלל בקרבי, חלל מכל מחשבות רוע, מחשבות אבן, מעשים שלא יעשו. אז איך דוד נפל לחטא בת שבע ואיך ישראל נפלו לחטא העגל? ותראו מה אומר רבי שמעון בן יוחאי. אלא לומר לך, אם חטא יחיד, אומרים לו קלח אצל יחיד. ואם חטאו ציבור, אומרים להם לכו אצל ציבור. כלומר, אם אדם נופל לחטא וחושב שהקדוש ברוך הוא לא יחזור אליו, אז אומרים לו, תלמד מדוד המלך, שעשה תשובה. ואם זה ציבור, אז אומרים לציבור, אל תתייאשו. תראו מה שקרה, מעשה עגל הזהב, בסופו של דבר, עם ישראל התכפר לו אחרי שהתברק הארון. הקדוש ברוך הוא חזר אליו, יש לוחות שניות. אז בעצם מה אומר רבי שמעון בן יוחאי? שדוד חטא כדי להורות תשובה ליחיד, ועם ישראל חטאו כדי להורות תשובה לרבים. אפשר לומר דבר כזה? שהתגלגל חטא על ידי דוד כדי ללמד תשובה? זה לא אחטא ואשוב, אין מספיקים לידו לעשות תשובה. עם ישראל חטא, כל החטא שלו כדי ללמד תשובה, שזה הוא חטא. מה אומר רבי שמעון בן יוחאי? הם לא היו רואים לאותו מעשה, ולמה עשו? כדי שאם מישהו ייפול, ידע שיהיה תשובה. זאת אומרת, בעצם הם חטאו כדי להורות תשובה. זה לא מובן. אצל דוד המלך, כאשר הוא התפלל אל השם, כאשר בא אל בת שבע, מזמור נון א' בתהילים. שם הוא אומר, על המדע פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. שם הוא אומר את זה בפירוש. כלומר, אני אדריך אנשים איך לקום מהנפילה, איך לקום מההתרסקות, איך לקום אחרי השבר ולא להתייאש, ולהתפלל ולהתחנן אל השם ולשוב אליו. הלמדה פושעים דרכיך וחטאים אליך ישוב. אז לכאורה הראיה מפורשת, רבי שמעון בן יוחאי, אבל עדיין לא מובן, החטא הוא בשביל זה. אפשר לומר דבר כזה? כדי להבין את העניין הזה, אנחנו נעבור, נצטרך לעבור לפרשת וילך, סוף התורה. שם הקדוש ברוך הוא מודיע למשה, הנך שוכב אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר הארץ. אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו. זו הודעה מרעישה.
ומה משה אומר לישראל? כי ידעתי אחרי מותי, כי אשחט את השחיתון, וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם, וקראת אתכם הרעה באחרית הימים, כי תעשו את הרע בעיני השם להכיסו מעשה ידיכם. ומניין יודע זאת משה? הוא אומר להם, הן בעודני חי עמכם, אמרים הייתם עם השם, ואף כי אחרי מותי. אני הייתי חי, ואמרתם את פי השם. אז מה יהיה אחרי שאני לא אהיה? בוא נחזור רגע למעשה העגל. הרי אהרון ביקש דחייה של יום אחד, חג להשם מחר. משה היה צריך לרדת בסוף 40 יום. אז הוא אחר את זה ביום שלם, כי בין כך ובין כך, משה רבנו ירד, ונגמר כל הסיפור. איך הם אמרו לו? כי זה משה האיש אשר היה לנו בארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אנחנו צריכים מישהו אחר במקומו. ואני שואל, מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כעבור יום? לך רד, כי שיחת עמך אשר רוצה את הארץ מצרים, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי. האם אי אפשר שהקדוש ברוך הוא יאמר למשה, לך רד, כי יש שחט עמך? הרי אהרון דחה ביום אחד את העגל, כשהיה אפשר שמשה ירד. זה הזמן שהוא קצב להם, 40 יום ו-40 לילה. אז מדוע הקדוש ברוך הוא ממתין עד שעם ישראל יעשו את האבון החמור, ויאמר למשה, לך רד כי שיחת באהבה עמך? ואם תשאלו, הקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה החופשית? זה לא התערבות, הוא שולח נביא שיזהיר את ישראל. תמיד הקדוש ברוך הוא שולח נביאים להזהיר את ישראל. וגם כאן, הנה הם עומדים לחתור, 40 יום נגמרו. אז לך רד. לפני שעלו להר סיני, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, רד העד בעם, פן ירצו אל השם לראות, נפל ממנו רב. תרד ותזהיר אותם. גם כאן, תרד ותזהיר אותם. הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה. ומדוע? כי אם עגל הזהב היה נמנע מהם בעקבות התערבות השם, אז מה שהיה קורה אחרי מותו של משה, היו חוטאים בעגל הזהב. אבל אז לא היה משה רבנו שעלה לשמיים ובקש עליהם רחמים, ולא היו מתגלים יג מידות של רחמים שמתגלים עכשיו בעקבות מה שקרה. השם, השם, אל רחום וחנון. אז עכשיו אנחנו מבינים הבנה חדשה, מה שכתוב לא חטאו ישראל, אין הכוונה שהם חטאו כדי להורות תשובה. אלא מדוע הקדוש ברוך הוא לא עצר ולא מנע אותם מלחתו על ידי שהוא היה שולח את משה רבנו קודם. הוא לא מנע את זה, כי רק כך היו מתגלים יד מידות של חכמים. ואם זה היה בא אחרי מותו של משה, אז לא היו מתגלים יד מידות של חכמים, ויכול להיות שהייתה נגזרת כליה על העם. אז השאלה היא לא שהקדוש ברוך הוא מנע את הבחירה החופשית, לא מנע את הבחירה החופשית, אלא הקדוש ברוך הוא היה יכול להזהיר אותם קודם על ידי משה רבנו, וזאת לא התערבות בבחירה החופשית. לך רד כי יש שחט, לא כי שיחת אחרי מעשה. זה בדיוק מה שקרה אצל דוד המלך. הקדוש ברוך הוא שולח את נתן אל דוד עם נבואה קשה. מדוע שלא ישלח אותו יום קודם, יגיד לי, יזהיר אותו, אל תעשה דברים כאלה. מדוע צריך להמתין כדי שיעשה כדי לשלוח את נתן הנביא? התשובה היא, כי הקדוש ברוך הוא רצה לתת דוגמה של תשובה אמיתית של היחיד. ולכן הוא לא מנע את המעשה מראש. אצל אבי מלך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, גם אנוכי ידעתי. ולכן אומר לו, על כן, אני מנעתי אותך מחתו לי. באמת, הקדוש ברוך הוא מנע אותו מן החטא. אבל שם זה ממש התערבות. פה זה לא, פה זה רק לשלוח נביא שיזהיר, הקדוש ברוך הוא עושה את זה כל הזמן. אז יש הבדל בין להוביל למעשה ובין לא למנוע את המעשה. מניעת המעשה על ידי שליחת שליח היא לא נקראת התערבות בבחירה החופשית, אלא זאת עזרה, כמו שהקדוש ברוך הוא מזהיר תמיד. ואת זה למדנו מסוף התורה, כי ידעתי אחרי מותי כי אשחט את השחיתון, וגם הקדוש ברוך הוא אמר,
הנך שוכב אבותיך בקו העם הזה וזנח אלוהיך בארץ. כלומר, הכוחות האלה שהיו בעם, שדחפו לעבודה זרה, הם גלויים לפני הקדוש ברוך הוא. והכוחות האלה עלולים להוביל למעשה הזה, אם לא ישנו את דרכם. ואפשר למנוע את זה על ידי שהקדוש שולח נביא אחר נביא, כמו שעשה כל הזמן, שלח נביאים להזהיר את ישראל. אבל היה פה צריך לתת סמל ודוגמה לדורות, איך אפשר לקום מהשבר הגדול הזה של החטא הקשה, בן של היחיד ובן של הרבים. וכך התגלו יג מידות של רחמים, השם, השם, אל רחום וחנון, אל חפיים, וחסד באמת. וכל זה התגלה לפני מתן לוחות שניות. שירדו ביום הכיפורים והתבשרו על סליחה לעם ישראל. ורק משה רבנו בגודלו הנבואי היה יכול להוריד את מידות הרחמים האלה. וזה בזכות שהוא אמר לו, הראני נא את כבודך, והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא תוכל לראות את פניי. אבל וראית את אחוריי ופניי לא יראו. אחוריי פירושו, אתה תלך בעקבותיי. והכבוד של השם זה אל רחום וחנון אל חפיים, ותדע שהייתי שם. וזה בזכות שאלתו של משה, הרי אלי את כבודך. שבת שלום לכם המאזינים, וכל טוב.